אני נמצא כאן בביקור עכשיו ובא בארצות הברית בקשר למצב המדיני, ואני הולך לעשות סדרה של 6 שבועות לארצות, ליהודים, לגויים. מה יכול הרבי לתת לי עצה וכיוון דרך? מה לומר בכל הרדיו, בטלוויזיה, בתקשורת? כפי שאמרתי כמה פעמים, כיוון שארצות הברית מעוניינת בטבע ארץ ישראל, שהיא הבוקח שום נגד הערביים, כי הערביים הם נגד ארצות הברית, והם מעוניינים שלא תהיה הצלחה בארצות הברית, כי אם לאיראן וכיוצא בזה. בשביל שלא להניח הספשטות של סוריה ושל הערבים באיראן וכיוצא בזה, שהם נגד ארצות הברית לא פחות מאשר ארץ ישראל ולא עוד יותר. תודה רבה. וזה קל כל כך להסביר.